אני פה עם מניית נדל"ן. מניית נדל"ן, התחדשות עירונית, פוקוס על התחדשות עירונית כמובן. אני מדבר על מניית אבגד, כמובן. חשוב להגיד, זו מניה אני איתך, אבל. אצלי בתיק אולי 4 שנים, האמת שעוד כשהכנסנו אותה, זה היה כשעוד התחדשות עירונית מי דיבר על זה. העניין הוא שבטח כשאתה כחברה מגייס כסף, כלומר כקרן, אז כל הזמן נכנס לך. אז למשל, מתחילת השנה בכלל לא קנינו אבגד, ראינו את הנייר נוזל למטה והיינו פסימיים על הנדל"ן, אז נתנו לו לקטון בתיק לאורך הגיוסים פלוס הירידות שלו. עכשיו, אני יכול להגיד שכבר ביום ראשון, ברגע שהתחילה המלחמה, אמרנו, הופה, הנה הזמן להגדיל אבגד, זה עבד מאוד מאוד טוב, אני חייב להגיד, בצורה קצת יוצאת דופן אפילו. עכשיו, הסיבה בכלל שאנחנו מתחתכים מחזיקים, זו חברה התחדשות עירונית, אמרתי, היתרון הכי גדול בהתחדשות עירונית, זה שאין צורך בעצם להיות ממונף באופן חריג על הקרקע. אוקיי, נגיד אם אתה לוקח חברות שהן נדל"ן מסורתי יותר, אז בעצם קונים קרקע, מינוף מאוד גבוה, ותהליך מאוד ארוך, שלפעמים אתה גם לא יודע כמה זמן הוא ייקח, כדי להתחיל לבנות. בהתחדשות עירונית התהליך הוא אמנם לא קצר, אבל הוא יותר ברור, ואין לך מינוף גבוה, כי אין לך קרקע. בעצם אתה נותן יחידות דיור יש לך עלות של 2-3 מיליון שקל, וזהו, אתה במשחק. אז הוא קנית האורה ביום ראשון? האורה, אבל האורה שמה, דווקא אבגד יש לה פוטנציאל יותר... עכשיו, החברה באמת יש לה באזור בין 11,000 ל-12,000 יחידות דיור לבנייה, כלומר, לבנייה עתידית. צריך להגיד, זה מה שלוקח זמן, כן? אנחנו מדברים פה על עשור קדימה, אבל עדיין זה כבר מה שיש להם בתכנון. אני חושב שמה שראינו במהלך הסופש פלוס יום ראשון של הטילים נוחתים פה, ובתים שללא ממ"ד ממש מתפוררים, זה טריגר, ישראלים תמיד נזכרים מאוחר מדי, אז לאורך שנים מציעים להם, הם לא רוצים, נלחמים, וכבר שמענו ממש ממשרדי מחירות, שדיירים סרבנים שלאורך שנים סירבו להתקדם פרויקטים, פתאום באו ביוזמתם, אומרים, יאללה, בואו נתקדם. פתאום כולם רוצים את הממ"ד, כמובן שהם מקבלים את זה בתנאים פחות טובים, כי ככה זה. כמובן. באו too late הם. כן, הם, אמרתי, ישראלים מאוד פרייר, אז באמת באים עכשיו, אז אבגד במקום טוב. עוד לפני בערך שנה לדעתי, היא כבר קיבלה מימון לפרויקטים בליווי הפניקס, כלומר, היא כבר קיבלה איזשהו מעמד של הכרה מהמוסדיים. הנהלה מצוינת, ההנהלה זה מיכי רצון והבן שלו ראם, יו"ר ומנכ"ל. הם אלה שהקימו את החברה, הולכים איתה לאורך הדרך, בהצלחה מאוד, מאוד יפה, בונים באזור גוש דן ובכלל אזורי ביקוש, אז כלומר לא תהיה פה איזושהי בעיה למכור. סך הכל נראה טוב, שוב, אנחנו כבר מחזיקים 4 שנים, אבל בדיוק ביום ראשון התחלנו להגדיל מחדש.